היי, שלום לכולם, כאן עמית אופיר. אני נמצא כרגע בתחנת רדיו קסם ביחד עם אופיר עקיבא. בואו נגיד שלום, אופיר. בוקר טוב. ואנחנו נמצאים היום ביום מאוד מאוד מיוחד. יום השואה. אנחנו נמצאים באווירה ששווה שהיום ניכנס פנימה לתוך הנושאים האלה שמעסיקים אותנו ביום יום, אבל היום מקבלים משמעות אחרת לגמרי. השליחות הזאת שהיא דווקא מתחדדת ומתחזקת, אז אנחנו אפשר לשמוע פה ואפשר לשמוע בזה. הנה אנחנו מתחילים. אז הנה כבר אנחנו מתחילים, רגע. רדיו קסם, 106 FM. רדיו קסם, 106 FM. מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. זה עוד פתיחה שלנו? אני אשמע אותך, כי אני שומע מוזיקה. תכף, לא, אני אפתח את המיקרופון. אוקיי. זה... בוקר טוב, יום שני. הכי טוב בדרך ליום השואה, ואיתנו אורח מיוחד היום. עמית אופיר, בוקר טוב, עמית. בוקר טוב. סופר, מחבר, איש השראה, תכף אנחנו נפגשים. סגור? עכשיו דבר עם החבר'ה? עכשיו דבר עם החבר'ה. אני רואה שיש איתנו הרבה אנשים. נגיד שלום גם שם. אנחנו עושים לייב גם בפייסבוק של אופיר. את אופיר דרך אגב אני מכיר, איך אנחנו מכירים? וואלה. לאופיר גם כן יש ספר מאוד מאוד מעניין. אתה רוצה לספר טיפה על הספר? על הכי טוב בדרך, אנחנו ככה נגיד איזה שלום. רגע, בוא נעשה. אנחנו עוד דקה חוזרים לשידור, הלאה, הלאה. אז אנחנו היינו, נדלקנו ככה לפי דעתי כבר בפגישה הראשונה, ראינו שיש איזה חיבור. אהבה ממבט ראשון. אז שנינו על אותה שליחות, על אותו מקום, ונראה לי עם אותו אנרגיה. הריות, אז כיף, כיף. אנחנו הולכים לתת פה כמה פינוקים, כמה טיפים טובים, עיקר בשבילכם. אחלה. יצא לנו לעשות סדנה מאוד מעניינת שנקראת מהישרדות לשפע כלכלי באחד מהיערות בארץ. וואי וואי, אתה עם מלא צופים. טוב. בקיצור, אנחנו מתחילים. אנחנו נכנסים לאווירה, כן. אווירה. מוכן? אני איתך. אנחנו נכנסים לשידור. אז כן, יום השואה. 2017, אני כאן עם עמית אופיר לדבר על ייעוד, על תקומה, על הגשמה, על המקומות שלנו, לראות איך אנחנו יוצאים ממשברים ובעצם מה אנחנו לומדים וגדלים. עמית הוא מחבר, הוא איש השראה, הוא מוביל אנשים, הכי טוב שאתה תסביר. מה, מי, ככה כמה מילים עליך. אז קודם כל בוקר טוב לכולם, מקווה ששומעים טוב. וזה... כבוד גדול להיות כאן היום, 2017, יום השואה, מנציחים אותו עוד פעם, וככה צריך להיות, וזאת הרגשה של שליחות כבר להיות כאן ולדבר על נושאים שכל כך כל כך מעסיקים אותנו במהלך כל השנה, איך להתמודד עם המציאות שמשתנה כל הזמן ומייצרת לנו כל מיני אתגרים ודברים שאנחנו רוצים להתגבר עליהם. אנחנו ככה ניכנס לעומק, אבל ספר למאזינים שלנו, באמת 106 FM, זה כל האזור פה של המרכז, מי, מה, מה זה עמית אופיר? זו תופעה מדהימה. איך אתה מסביר את זה בכמה משפטים? אני רואה את עצמי בתור יזם, בתור הרפתקן, חוקר. אני מאוד אוהב לטייל, אני עושה את זה במהלך הרבה מאוד שנים כבר. חוקר כל פינה בכדור הארץ. ובאיזשהו מקום לוקח את התובנות ואת הניסיון ליוסף בדרך מתוך מה שלמדתי ומה שגיבשתי לתוך איזושהי דרך שגם עובדת ופשוט משתף את זה עם אנשים אחרים כדי שגם הם יוכלו להתעצם ממה שאני עברתי. כן, הפשוט משתף הזה זה בן אדם שהוציא עשרות ספרים שנמכרים בכל העולם, בארצות הברית, בוולמרט וכאלה. חזרת לא מזמן מסיבוב באפריקה ששם אחד על להעביר תוכניות חינוכיות, בעיקר על ללמד ילדים לצייר. מה השליחות? תסביר ככה, איך אתה, מה מניע אותך? מה הדרייב הגדול הזה? הדרייב הגדול הזה הוא מתחיל קודם כל מהרצון לחוות את החיים
בצורה הכי עוצמתית שלה. כן. הגעתי לכאן, יש לי איזשהו זמן שאני, יש לי את הזכות להעביר על כדור הארץ, ואני מנסה כל פעם ללמוד מחדש מי אני, ללמוד מה האפשרויות שלי לעשות את הדרך הזאת בצורה שאני הכי נהנה ממנה. ודרך הגילוי הזה אני משתנה כל הזמן, מעניינים אותי דברים אחרים, אני לומד כל פעם על צדדים אחרים שיש בי, ומנסה לקחת ביחד איתי עוד אנשים. זה מקסים, העניין הזה שאתה אומר, הגעתי לעולם, אנחנו יודעים שגם לפי היהדות, גם לפי באנו לכאן לשם עושר, לשם הגשמה, הנשמה יורדת לכאן כדי להשלים איזה משהו, ואנחנו אמורים לחיות בשמחה. וכמה שנוכל להדביק מסביב עוד אנשים, זה משהו שיכול לעזור לנו. אתה אומר, אני מתחיל מזה, כשאני שלם, כשאני שמח, אז גם מי שמסביבי יהיה שמח. נכון, והשמחה והאושר הזה, זה דבר, הם דברים שאנחנו כל הזמן, כל הזמן צריכים למצוא אותם מחדש, גם בעצמנו וגם בנסיבות שכל הזמן משתנות. ולכן אחד מהתכונות אולי הכי חשובות, שאני כל הזמן שם עליה את הדגש, זה הנושא של סטגלטנות. אוקיי. הוא קשור מאוד לנושא שאנחנו מדברים עליו היום, ובאווירה שאנחנו נמצאים. היכולת להסתגל למצבים חדשים, לסיטואציות שאנחנו לא בהכרח מזמינים אותם. לפעמים אנחנו גם מזמינים אותם, כן. הרבה פעמים, אבל כשאנחנו לא מזמינים אותם והם קורות, איך אנחנו מגיבים למה שקורה. כן. ואתה מאוד מתחבר לנושא, יצא לנו לדבר על זה הרבה מאוד בפגישות שלנו. על איך בן אדם לוקח את אותה סיטואציה ויכול להפוך אותה למשהו הדבר הכי נורא שיכול להיות, או לחילופי לקחת את זה ולמנף את זה, או לרתום את זה לצרכים שלו. כי באמת במקום הזה של או שאני יכול לשנות את הסיטואציה, אם זה להתרחק, לזוז, ובמידה ואני רואה שהכל נעול מסביבי, הדבר האחרון, החופש האחרון שנשאר לנו, זה באמת לשנות את הגישה, לשנות את המחשבה. ואנחנו רואים עדויות, גם אנשים ששרדו שואה ומספרים על המקומות שם, בגטאות או אפילו במחנות, שניסינו אפילו טיפה לשיר, ניסינו לשמוח, לצחוק, היה מקומות שעושים תיאטרון, אתה אומר, זה היה הביטוי שלנו לחופש. וזה הסטגלנות הזאת, היא הסטגלטנות. הסטגלטנות. שהיא בעצם נותנת לי את היכולת, גם מתוך הערכה עצמית, לדעת, אני אתמודד עם כל דבר, מה שיבוא אליי. כי עכשיו סתם לסבול ולכעוס וכאלה, זה רק מחמיר את המצב, שהוא גם ככה לא משהו. כן, איכשהו זה תמיד חוזר לנושא של איזה כלים ואיזה מיומנויות יש לנו, מה אנחנו מאמצים לחיים שלנו. זה תמיד מחזיר אותי לנקודה הזאת של העצמה הפנימית, המקום הזה שאני עוסק בו הרבה. כן. זה סיפור, אנקדוטה קטנה, כל שנה יש לי איזשהו פרויקט שאני אוהב לאתגר את עצמי בו, ולפני שנתיים, אחד מהדברים שרציתי לעשות זה לרכוש איזשהו כלי הישרדותי מאוד מאוד בסיסי, וניסיתי להדליק אש. באמצעים טבעיים, כן. ממש על ידי חיכוך, כמו שעשו פעם בשיטות הפרימיטיביות. כן. וכשהסתכלתי על זה לצורך העניין ביוטיוב, אז אתה רואה את זה בסרטון של דקה, איך בן אדם לוקח עץ וככה מחכך אותו, משפשף כן. אותו, וזהו, ותוך שנייה יש לו אש. כן. לקח לי 4 חודשים ו10 ימים להצליח. וזה מסע של 4 חודשים שנשרטתי ונחנקתי מהעשן ועפו לי כל מיני גיצים ועשרות רבות אם לא מאות של ניסיונות כושלים. כן. ובסופו של דבר היום הזה, הרגע הזה שאתה מצליח לעשות את זה, הוא נותן לך איזשהו כוח והרגשה שאתה בשליטה. כן. לא משנה איפה תפיל אותי בכדור הארץ עכשיו, אני צריך לשרוד, אני יודע לקחת את השליטה ו... ופשוט לעבור ממצב של הישרדות למצב של שפע. מצוין. וזה כל הזמן אני מעסיק את עצמי באתגרים האלו. זה מקסים, אנחנו מדברים על העניין, גם המאזינים שכבר הולכים ומלווים אותנו איזו תקופה, אותי כבר יודעים שאני מדריך הישרדות וקצין חילוץ, ובדיוק מדברים על זה של לצאת מכל מצב, ושהמפתחות להצלחה הם אהבה והתמדה. ופה אתה אומר, 4 חודשים, למרות שלכאורה זה לא איזשהו משהו שהוא כזה חשוב או כזה קריטי לחיים שלך, אז תזכור להביא כפורים, תשים את התזכורת הזאת. עדיין, מה היה חשוב לך בדרייב הזה? כי זה סיפור שאנחנו יכולים ללמוד ממנו על הכוח הזה של ההתמדה. ותגיד לנו, מה החזיק אותך שם? למה דווקא... אני זוכר שכשניהלתי אכסניה בברזיל לפני הרבה שנים, שזה בשנת 2000, עשיתי סיבוב אחרי הצבא, ומצאתי את עצמי מנהל אכסניה במשך כמה שנים טובות על אי
היא טרופי מדהים. ואחד מהרגעים, נקרא לזה, המקוננים של החיים, זה להבין שנכנסתי לתוך היער, לג'ונגל. כן. לא יותר מדי רחוק. הלכתי עם פנס ראש, ותוך כמה דקות הגעתי למקום שבו החלטתי לכבות את הפנס. וואו. והחושך, מה שאנחנו מכירים כחושך מצרים, כן. הכה בי. והרגע הזה, אני זוכר אותו שאמרתי לעצמי, אם אני נמצא כאן בסיטואציה כזאת, ואני חס וחלילה, אין לי את האור הזה, אני לא יכול, אי אפשר לזוז. בן אדם לא יכול לזוז. אתה יכול ליפול לאיזה בור, חס וחלילה, או להיפצע. זה ג'ונגל כזה, זה דברים שאנחנו לא מכירים מפה. זה משהו עבות ו... משהו באמת, באמת מבודד לגמרי. וההרגשה הזאת ליוותה אותי במשך הרבה שנים. איך אתה מרגיש בשליטה, איך אתה לוקח את השליטה, ואיך אתה מייצר אותה, ואיך אתה כל הזמן משפר את היכולות ואת הכלים שלך. וזה לא הדבר היחיד המשוגע, נקרא לזה, שעשיתי. חודשיים לקח לי לטפס על עץ קוקוס כדי להוריד קוקוסים. יש עוד הרבה סיפורים כאלו. אבל אני כל הזמן אוסף עוד ועוד כלים שמייצרים גרסה חדשה שלי שהיא יותר טובה, והיא גרסה שמסוגלת להתמודד עם סיטואציות קיצוניות. ובאיזשהו מקום אני כל הזמן מחפש את התרחישים האלו של חס וחלילה באחד הטיולים להיות באיזשהו צונאמי. Okay. הייתי בסרילנקה ודיברתי שם עם הרבה אנשים כדי להבין איך הם שרדו את האסון הגדול הזה. בעצם אנחנו הולכים ואוספים כלים שיעזרו לנו, וזה לא חייב להיות אפילו באפקט המיידי הישיר, אבל זה נותן לנו עוד איזה נדבך, עוד איזה ביטחון לדבר הזה שנקרא אני, אתה, כל אחד והנשמה שלו. וזה מקסים. תשמע, את העוצמות האישיות האלו שאני אוסף לי, אני גם מתרגם אותם בסופו של דבר לפרנסה שלי ולעבודה ולספרים שאני כותב, להרצאות שאני מרצה ברחבי העולם, נותן את ההשראה. באיזשהו מקום הדברים האלו מייצרים איזשהו מגנט, שאנשים מתמגנטים אליי בגלל היכולת שלי להיות, נקרא לזה, אולי קצת קיצוני בצורה שבה אני מנסה לעשות את הדברים. לחיות את החיים עד לקצה ולבדוק, אז תכף נדבר על איך לוקחים את זה וממנפים את זה. בחרת לנו פה שיר יפה, שיר מיוחד. Sound of Silence, אבל בגרסה מיוחדת. תן לי איזה מילה עליו. זה שיר שמבוצע כרגע על ידי להקה Disturbed, להקת רוק. הגרסה הזאת היא באיזשהו מקום, היא ככה מתחילה שקט, אבל היא עולה ועולה ועולה, ויוצרת איזשהו מתח. כן. מאוד דרמטי. והיום מקבל השיר הזה משמעות אחרת לגמרי. ויאללה, קדימה, בוא נשמע אותו. נשמע אותו, נראה. Sound of Silence, במקום אחר. תודה שבאת, עמית. כן. איזה כיף. זי, נלך. תקשיב. הוא טבעי, טבעי, ככה מנצח לנו. וזה, תגיד שלום גם לחבר'ה שלי, יאללה, יאללה. רגע, רגע, נוריד את זה. בוקר טוב. להפוך את הטלפון, לא יראו אותי. איזה שיר. כואב הראש, הנה, יאללה. הנה ניתה. הנה, הנה ניתה ונקסס. אבל ככה רואים את זה. היום שמעתי את השיר הזה בלופ. כן. מ-7 בבוקר, לא, אפילו קצת לפני, 6:45. כן. אני חושב אולי 20 פעם. חבל הזה. שמע, זה פשוט מדהים. אחי, סחתן. הם שומעים את זה עכשיו? כן, הם שומעים אותנו. דבר איתם, תראה להם את האולפן. בוא נראה לכם את האולפן. תגיד שלום לחבר'ה שלי גם רגע. אלן. מי שמכיר, עמית אופיר. אנחנו... אנחנו נמצאים באולפן. מיכל, הנה, אני הפכתי. מילה ניתה, אני איזה... רגע, בוא נענה לשאלות אולי. תודה, תודה. איזה כיף. טוב, האמת שאני לא יודע איך לעשות את זה. זהו, מי שעוד לא מכיר, הנה האופן שלנו. איפה דוטן הלך? שלחתי להגיד לו את זה. לא נעים, שכחתי להציג את הטכנאי. אבל בסדר, אנחנו... רדיו קסם, אפשר ב-106 FM גם, כן? באמת, נדפו בי... נשאיר אחר כך קישורים. אפשר יהיה לשמוע את התוכנית גם אחרי? כן, אנחנו מדברים על ה... בוקדו מלנית! איזה כיף. איזה כיף שאתה. יש לו גם קליפ לשיר הזה שהוא... כן, בטוח. מדהים. זה שיר על להשמיע את הקול שלך באיזשהו מקום. רגע, אחי, אתה יכול לזוז אותי פה לשם, שירו את שמיר? אני מנסה לסדר. אני זז מפה לפה. זהו, רואים? בסדר?
ועם המיקרופון לדבר טיפה רחוק או יותר מטר? כן, היית ככה ואז שמו כל נשימה. אז... כל שאגה. אתה אריה. אז בוא נדבר על מה זה גבורה עכשיו. בוא נכניס את זה לעניין גם עם הנסיעות והכתיבה על הספר הזה. בטח, הכל אנחנו כזה עושים מה שזה, את הנאם דרופינג ש... איזה עצמה יש לשירה. רואים מצוין, הכל טוב, אילנית איתנו. את צריכה לבוא לפה עוד פעם, אילנית, רק תגידי מתי. אומרים שאנחנו מדברים יותר מדי ולא נותנים לה לשמוע את השיר. לא, אבל יש לזה כוונה, כי אם שומעים את השיר אז לא יעלו לי את זה לפייסבוק. כן, אנחנו בכוונה מפטפטים. מה, יש לכל דבר יש את הסיבה שלו. הכל מדויק, נעמה, תרגי. כי אם שומעים את השיר, אז זה נגמר. עושים שם פייסבוק. פייסבוק לא מעלה לנו את זה. לא, יש לך זמן אחר. לא, יש עוד אחד. אוי, הוא ממשיך לעלות. בסדר, אני לא יודע מה אני. בא לי לצרוח יחד איתו. תן, נתת לצעקה עכשיו ביער שעשית? ביער? כן. יאה, כזה. אנחנו צריכים ללכת שבוע. תבוא לי המודיע הזה, יש כזה 250 איש, ואחר כך אני עולה לירושלים ומחפק אותם. בבוקר? מ-9 עד 1 אנחנו ביער בן שמן. ואז עונים לירושלים. מה הבאת פה, בן אדם? איזה עוצמה. כן, שיר מדהים. שיר שמדבר על הנושא הזה של להשמיע את הקול שלך במקום שאין בו רחש. כן, כן. ואנחנו בחיבור ליום השואה, אנחנו מדברים על השואה והגבורה. תכף אני רוצה לגעת במקום הזה של הגבורה, מהפינה הזאת דווקא של מה השליחות שלנו כדי... Sound of Silence, כדי לעורר ולהעיר או להשמיע את הקולות של אלו שלכאורה נדמו. ואתה עושה את זה בכל העולם, אבל בכל העולם פשוט, אתה יש לך איזה נקודה שאתה רואה, הנה אני כיהודי, כישראלי, חשוב לי לבוא ולהראות מהמקום הישראלי, היהודי דווקא גם כן? קודם כל מאוד. אוקיי. נקודה שמעסיקה אותי הרבה גם... העסק שלי כולו הוא מתבסס על הליווי של יהודים, של ישראלים. כן. כי באופן אישי אני מאמין שהעם היהודי, יש בו משהו שמאפשר לנו, או שגורם לנו, ליצור וליזום דברים מאוד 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 חיוביים. יש לנו כן. הרבה מאוד דברים שתרמנו לאנושות. זהו, אני מסתובב עם תיירים, אני עושה דרכות פרטיות כאלה VIP של אורחים שמגיעים, ואז אני אומר, תגידו, כמה אחוז היהודים בעולם לדעתכם? ועומדים כאלה נבוכים, אני אומר, בואו אני אעזור לכם, כמעט 30% מזוכי פרס נובל הם יהודים, אם זה עוזר, אומרים, טוב, אז אתם בטח 5%, 10%, 3%, יהודים הם 0.05% מהעולם. ועדיין כמעט 30% זוכה פרס נובל, שלא לדבר על כל אלה שלא זכו בפרסים, ועדיין ההמצאות שלהם נמצאות בכל בית, בכל מקום. ולפי דעתי זה חלק מההדהוד הזה של לבוא ולפרוץ וליצור משהו חדש, דווקא מתוך זה שאני... קודם כל בנושא הזה של הליווי שאני עושה, כן. שאני עוזר לאנשים לצאת לאור. Mm-hmm. יש לי הוצאה לאור שנקראת רב מכר. להם לצאת מהמקום הנקרא לזה החבוי כן. שהם נמצאים בו, הרבה פעמים יש להם עסק מאוד נקודתי ועוזר להם להפוך את השליחות הזאת למשהו שכל העולם יכול ליהנות מאותו להתבטא ממש להוציא את עצמם, אתה אומר להוציא לאור זה ממש לקום אז אתה עובד איתם להוציא לאור את הספר גם בפן האישי וגם בפן ה... תמיד מתחיל בפנים, תמיד מתחיל בפנים, בסוף זה עבורי לפחות ספר זה לא טקסט ומילים. כן. יש בן אדם מאחורי הקלעים,
ואם אין בן אדם, אז סביר שהספר לא יצא או לא ישפיע על אף אחד. כמה טיפים, איך אני מוציא את הזעקה הזאת, איך אני מוציא את הקריאה הזאת לעולם? מה היית אומר למי שמאזין לנו עכשיו, שיכול לתת לו איזה כלי, שיעזור לו להתגבר על הפחד הזה, על הבושה הזאת של להוציא את עצמו, לחשוף? אני חושב שהרבה אנשים תקועים באיזשהו מקום של פרדיגמות או של חינוך, ומרגישים שהם פחות טובים ממה שהם באמת. כן. תמיד יש את הדימוי הזה של החתול שמסתכל על המראה, ויש בפנים יש אריה, והוא רואה את החתול הקטן שבו. אתה מכיר את הצילום הזה טוב. אנחנו בהכי טוב בדרך, הדבר הראשון זה הנושא של הערכה עצמית. אז הנושא הזה של שלכל אחד מאיתנו יש משהו, יש איזה קול ייחודי. אני חושב שהוא דבר שצריך לשים עליו הרבה מאוד את הדגש. הנה, קופה. איזה אלוף, מאיפה הבאת את זה? זה תמיד איתי התמונה הזאת, אנחנו פה במקרה שלי את התמונה של החתול של האריה, אז אתה אומר, איך אני הופך להיות מחתול לאריה? אז אני אומר, הכלי הראשון זה לחפש את התשוקה שלנו. כן. מה אנחנו אוהבים לעשות? כן. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את זה לעסקים, אז הרבה פעמים אנשים מרגישים שדווקא המקום של התשוקה שלהם זה מקום שבחיים אי אפשר להתפרנס ממנו. כן. והם עוצרים את עצמם. בדרך כלל אנחנו עוצרים את עצמנו בגלל אותם פרדיגמות ואותם ערכים או חינוך שקיבלנו. אנשים שזהו, החינוך, אנשים שהכי קרובים אלינו, שאוהבים אותנו ודואגים, מפילים עלינו את כל הפחדים. כן, בגלל שהם... זה קשה מדי, זה ארוך מדי. אתה... הדברים האלה. יש לי סיפור סינדרלה מאוד משמעותי. אני לקחתי את שני התחומים הכי גרועים, נקרא לזה, בקריירות. אחד זה כתיבה והשני זה ציור. כן. אומן מיוסר. ולמדתי בבצלאל אנימציה. ותחום שרוב האנשים שורדים בו, באמת שורדים, ממש בצורה הכי בסיסית של, של החיים. והפכתי אותו למשהו שהוא היום עוזר למיליוני אנשים להתעצם בעזרת אותם כלים, גם בעזרת ספרים וגם בעזרת ציור. אז אני חושב שאנחנו מבטלים את היכולת שלנו להתפתח בתחום שהוא מגיע מהתשוקה שלנו, אנחנו מוותרים על 80%, 90% מהדרייב, מהדלק שיש באפשרות שלנו להיות מאושרים. אבל אתה בנו לך את זה מבית? נתנו לך את זה מהבית, התחושה הזאת של אתה יכול וכאלה, או שזה דרך שחשפת את עצמך לאט לאט ליותר תכנים, ספרים, סרטונים? מה מרכיב פה? קודם כל, ההורים שלי, למזלי, כן. מאוד תבין ולהסביר להם וכל הזמן ללכת בדרך שלי, ובסופו כן. של דבר, לא משנה מה החלטתי אחרי העצות המדהימות שהם נתנו לי מהלך כל הדרך, אם זה לסיים את הבית ספר, או אם זה אחר כך לסיים את השירות, או אם זה אחר כך לסיים את, את התואר. כן. כל הדברים האלו שתמיד רצו שאני אלך בתלם, ויחד עם זה עשיתי מה שרציתי. אבל בסופו של דבר, על כל צעד שעשיתי, קיבלתי את הפידבק. זה בסדר, אוקיי. העיקר שהחלטת... כי זה בסדר גמור להיות לא נורמלי. וזה, אגב, זה שיעור גדול. לא נורמלי, אבל תהיה חיובי. והמקום הזה של לא ללכת כמו כולם, לא ללכת בתלם, אני כבן קיבוץ, זה הדבר הכי קשה היה לעשות. הכי טוב בקיבוץ זה להיות כמו כולם. ולאט לאט אתה לומד, ובאמת הורים נפלאים ותומכים, אבל כל אחד עם המסגרות שלו, ושאתה מצליח לסחוף אחריך אנשים למקום הזה, וכן, אתה אומר, תאמינו בעצמכם ולעשות את הצעד. בסוף תוצאות מדברות. כן. כלומר, יכול להיות שיש אנשים שמתנגדים למשהו שאנחנו עושים. אם אנחנו נדע להראות להם תוצאות והצלחה, וזה הפוקוס שצריך להיות לבן אדם שרוצה, נקרא לזה, לצאת מהגבולות של עצמו, כן. ברגע שיש הצלחה ויש תוצאות, לא מתווכחים עם זה. זה... ואז אנשים מתחילים, הקולות מתחילים לאט לאט להיעלם, וזה הפוקוס, אני חושב, לעשות את מה שאנחנו רוצים, אבל גם לדעת להביא את התוצאות. כי סתם לדבר על זה, זה נחמד, אבל זה לא מספיק. זה העניין, ופה כבר זה העניין של מיקוד ושל ההתמדה שדיברנו ונגענו בסיפור הזה. דרך אגב, השיר של קט סטיבנס, כן. על האבא והילד, שהוא מנסה ללמד אותו ללכת בדרך שלו, וככה לקחת מהניסיון שלו כדי לא ליפול בבורות. כן. אני חושב שדווקא החיכוך הזה, בין זה שההורים רוצים להגן ולגונן ולעשות ולשמור על הילדים כן. שלא ייפגעו. ויחד עם זה, מהצד השני, הרצון המרדני הזה שלנו להוכיח כן. ולנסות, אולי זה לא יקרה, אבל אני יכול אחרי לגדול. אגב, זה הרבה פעמים ההבדל בין אבא לאמא. האמא תנסה לעטוף את כל העולם בצמר גפן ולתת לילד החום לביטחון,
אבא יעטוף את הילד. זה לא חבוב, הנה השריון שלך, לך, זה העולם. ויצא לי גם, אני עם שני הזעתותים החמודים שלי, אתה יודע שהוא הולך לחטוף איזה משהו בקטנה, ואתה מבין שלפעמים הוא צריך לחוות את זה, ואנחנו צריכים להיות שם וליפול ולקום וליפול ולקום שוב פעם, ובסוף, כמו שאמרת, העשייה היא זאת שתביא אותנו להצלחה, ואנחנו נדייק את עצמנו ככל שנלך איתו. תקשיב, שמעתי אולי 20,000 פעמים אנשים אומרים לי לא. כן. אבל זה בגלל שפניתי ליותר מ-100,000. מה לעשות? אז גם היה לך מספיק כן. וזה נכון. יפה. הנה אנחנו עוברים לארז לב ארי. מה אעשה? אוי אוי אוי. מה אעשה? איזה שיר. בוקר טוב, ארז! אח שלי התעורר גם כן. יש לי זה, תודה, תודה, אילנית, אנחנו זה. כן. מה עם החבר'ה שלך פה? תקשיב, אני ממש נהנה. שבעה אנשים. לא בניתי על זה. לא, מה, אנחנו... שבע בבוקר אמרת לי, לצאת. באנו ליהנות, כן. אז מלך יש לכם פה, הבאתם לי אריה. חלק מהחברים שלנו זה חבר'ה משותפים. תקשיב, לא יצא לנו אפילו לדבר על הספר, אבל מאז שהתחלתי לכתוב אותו, אנשים מתקשרים אליי, מה קורה, אריה? כל שיחה שלי מתחילה באיזה קטע כזה. שולחים לי תמונות, סרטונים. איזה כיף, איזה כיף, אחי. מה, של הראיות? בואנה, תקשיב, היה לי קטע, אני מגיע לטרקלים, אני הולך לכיוון של המקום של המזנון, לאכול ארוחת בוקר, והמלצרית יוצאת מהצד, ואני מגיע לה כזה, אתה יודע, כאילו בהפתעה, ופתאום עושה לי ככה, כאילו אני טורף אותה. אז היא אומרת לי, חשבתי זאת חיה. הכתיבה של הספר הפכה אותי לאריה. כן, כן, טוב מאוד. וזה על הרבה מקומות, זה בדיוק כשאנחנו מדברים, אנחנו בואו נדבר עכשיו על הספר. אני חושב שזאת אחת הבחירות המדהימות ביותר שלקחתי לעשות. של הספר? הכתיבה של הספר הזה. שהוא מתחבר לזה. אני חושב שאחת השורות שכתבתי בספר, אני אגיד את זה בפנים, אבל אחת השורות זה שברגע שהחלטתי להיות אריה, בכלל לא משנה הפעולה, אבל ההחלטה עצמה הפכה אותי לאריה קטן. משהו שם השתנה. אנחנו נדבר על העניין הזה, ומה המטרה של הספר שם? להיכנס פנימה, להיכנס פנימה לעוצמות הפנימיות שיכולות לעזור לנו להפוך להיות אנשים עוצמתיים יותר. איזה מקום טוב יותר לכתוב ספר כזה מאשר אפריקה. תשמע, אני אראה לך מה אח שלי עושה עכשיו, זה מטורף. הוא עם הבושמנים. וואלה. הוא עכשיו חודש בדרום אפריקה, בנמיביה, לא בזה. הוא בשומרי הגן, שומרי הגן זה היה לקטים וזה, לפי התרבות האינדיאנית. ויש בארץ כזה, זה הוא רק לפני שנתיים התחיל ללמוד. פרופסור אמריקאי הולך לחקור את הבושמנים כדי להשוות איתם את הזה, עושה מחקר בין כל התרבויות הנוודיות בעולם, הלקטות. והוא הזמין את הדוקטור הישראלי הבכיר, ואמר לו, אחד מישראל אתה יכול להביא, הביא את אח שלי. בחודש שלם. הוא רץ עכשיו בנמיביה, אנחנו הולכים להיות שם הרבה אחים. הוא איתך בעסק, נכון? הוא פתח את שלו, היה קבט וכאלה, וזה דיברנו על שליחות. הם אמורים מעקבה כזו. ממה? מעקבה, של חיי הצבי. מעקבה? מה זה עקבה? עקבה, הפרסה? כן. הוא הולך בשטח, הוא רואה עקבה בגודל כזה. לא ידעתי שזה נקרא עקבה. המבחן, הוא צריך הבושמן להוציא 20 אינפוטים מגודל כזה. מהכיוון, הגיל, המהירות, וואו. הכל. אני חייב לראות את המחקר הזה. כן. עכשיו אנחנו נדבר על להיות אריות. ארז לב ארי, מה יעשה? מביא אותנו בדיוק לנושא הבא שלנו, על להיות אריה. ואיך אנחנו, באמת גור אריה יהודה. ביום השואה אנחנו מדברים על התקומה, על היכולת לקום מחדש ולהתגבר ולרוץ ולהתקדם. והנה אתה יושב וכותב לך ספר על הראיות, מה? תסביר לי. איך הגעתי לזה? אז ככה, נתחיל בזה שהאתגר השנתי שלי השנה, ב-2017, אתגר יוצא דופן אולי קצת, אבל החלטתי להגיע השנה ל10 יעדים אקזוטיים, לטייל בעולם ולהגיע למקומות שחלמתי עליהם שנים, לעשות את זה השנה.
ובכל מקום כזה גם נכתוב ספר שיעסוק בנושא אחר, ובסוף השנה אני מסתכל איך אני אעמוד על הפסגה שמה, והסתכל מה עשיתי במהלך השנה ומה כן. השארתי מאחוריי, מה שנקרא. אני רואה סדרה של 10 ספרים שעוסקים בנושא התפתחות אישית מכל מיני זוויות שלו. אני כבר ביעד השלישי, עוד 10 ימים, אני עוד שבוע, אני נוסע לאיטליה 10 ימים. מדהים, עם חבורה של אנשים שאתה הולכים, נבחרת של אנשים שהולכים לכתוב שם ביחד. נבחרת של שתי לביאות. יפה מאוד. שתי נשים מאוד עוצמתיות ומיוחדות, שגם מגיעות כדי לכתוב את הסיפור שלהם, וגם לחוות את החוויה. אנחנו עושים שם גם ליווי עסקי, כחלק מתוך התהליך. ובסוף הנסיעה הם יקבלו את כל הכלים וההדרכה ועד לשלב שהספר שלהם יצא. אבל בנסיעה שלי התחלתי אותה מהיעד הראשון שהיה בדרום אפריקה. כן. עשיתי שם שבועיים טיול התנדבות, שאפשר לדבר שעה רק על הנושא הזה של טיולי התנדבות בעולם, למען מטרה נעלה. Mm-hmm. במקרה הזה נסעתי כדי לעזור, לשמור ולהגן על חיות הבר באפריקה. הפכתי לריינג'ר לשבועיים. כן. והחלטתי לכתוב שם את הספר הראשון בסדרה, כי הנושא הזה של העוצמה הפנימית, אני חושב שזה אחד המפתחות המשמעותיים שאני מדבר עליהם, ואיזה מקום טוב יותר לכתוב ספר על הריות מאשר למצוא אותם ולגור איתם ולחיות ממש בסביבה שלהם וללמוד מהם את כל העוצמות שהם, שיש בהם. בדיוק מה שדיברנו מקודם, הרי הערכה עצמת, בתוך כל אחד יש את הארי הזה. כן, אז... שלדעת להוציא אותו ולהביא אותו למקום. וזה המון המון רגעים קטנים בסופו של דבר שאתה אומר, רגע, אני לא צריך לעשות פה ברעש, אני לא צריך לפחד, או בסדנאות שטח שאנחנו עושים את המנהיגות לקצינים, ואני אומר לאנשים, רגע, אתה צ'יוואה או שאתה אריה? מי עושה יותר הרבה רעש? כשאתה חלש, כמו הזה, אז אתה צריך, תראו אותי, תקשיבו לי, אתה צועק על אנשים, אתה כועס, אתה נעלב, אתה מעליב, והנה טיפ על איך להיות אריה, דבר ראשון זה לזכור להתרחק מהצ'יוואה. לעצור רגע, להיות בפסון הזה. מספיק בנשימה הקטנה שלו, הוא מרעיד את החלל. זה העניין, וזה קיבלתי מאח שלי הגדול. האריה, הוא יודע שהוא אריה. אז אנחנו רוצים לעצור רגע ולהזכיר לעצמנו את הלוויות הזאת שנמצאת. אז האבולוציה שלי בהקשר הזה היא שכמורה לציור, כמישהו שפיתח שיטה שמלמדת איך לצייר, יש לי מודל שאחר כך הפכתי אותו מהמקום הזה של ציור למודל עסקי. כן. וקוראים לו מודל החתול. אז התחלתי ללמד אנשים דרך ההבנה מה זה חתול, מה הופך חתול לחתול. וכשאתה רוצה לצייר, אתה צריך קודם כל להבין את הליבה, מה הופך אותו למה שאתה רוצה שהוא יהיה. ואחר כך, כשעברתי למודלים העסקיים, זה אותו דבר, מה הופך ספר לספר. מדהים. אנשים ניגשים לתהליך הזה, כותבים שנים ספר, אבל הם לא יודעים מה זה ספר. כן. וכשאתה יודע את הדברים האלה, אתה יודע לדייק את התהליך הרבה יותר. והנסיעה שלי לאפריקה, אחת מהמטרות הגדולות הייתה להבין מה זה אריה, מה הופך אותו לאריה. יפה. אז הפכתי את המודל חתול שלי למודל אריה. אוקיי, ולהבין מה... תתן לנו איזה כמה טיפים ככה ש... אין סוף דברים. אבל כל פעם אני נוגע... מה הופך באמת אריה? קודם כל יש בו הנושא הזה של האצילות שלו, שהוא נושא שהוא לא צריך לעשות הרבה. כן. ומצד שני, כל הנושא הזה שמסתכלים עליו מהצד, הוא נראה פרזיט לגמרי. הוא שוכב שם, הוא לא זז, הלוויות עושות את כל העבודה עבורו. אבל באיזשהו מקום זה קצת הצבן אותי, הגישה הזאת. וניסיתי להבין מה מסתתר מאחורה, ומה שמסתתר מאחורה זה התפקיד שלו. כן. התפקיד הוא מאוד ברור. התפקיד שלו זה לשמור על העדר, על הלהקה. ואם הוא נח, זה סימן שעושה את התפקיד שלו טוב. הוא חייב לנוח. כן, הוא מאבטח את המלכה שלו. הוא חייב להישאר האלפא. הוא חייב להיות הכי, נקרא לזה, מוכן לכל תרחיש שיקרה, ומפעילים אותו רק כשזה מגיע למצב שצריך אותו. מה שלא רואים הרבה פעמים בהסדרות טבע האלה, הוא עובד קשה. העבודה שלו היא ללכת ולסובב את הטריטוריה ולחדש את הסימון של הטריטוריה, שזה אומר לשחרר שתן, ובסוף הוא זה שיבוא ויצטרך להגן ממש נגד צבועים, נגד הרעיות אחרים, הוא נלחם, אז גם יהיה לו קרב פעם בחודש, פעם בחצי שנה, עדיין זה הרגע הזה, וזה, אגב, אותו דבר גם עם המצבה שלנו, לצערנו ילדים מתאמנים, ו... אנחנו מקווים שהם לא הגיעו לקרבות, מעט האנשים שבסופו של דבר הגיעו ונלחמו. אבל עד אז אני רוצה לתת להם כמה שיותר כלים, וכן, זה בסדר, אולי גם ניקח את זה לאנשים, זה בסדר גם לנוח. השקעת, למדת, בנית, עשית, את יודעת שיש לך איזה
שבי רגע, תנוחי, תנשום רגע, תראה מה הכיוון הבא שלך, תראה מה הדבר. נכון, באופן, קודם כל הספר להיות אריה הוא לא ספר שמתחכה אחר האריות בשטח, כן. זה לא שאני רוצה להפוך להיות אריה כמו בטבע, אבל העוצמה הזאת והיכולת שלנו למגנט אלינו, כן. נקרא לזה אולי ככה, למגנט אלינו את האנשים, או את אם זה בעסק הזה, את הלקוחות. זה מה שאני מלמד אנשים. כן. שלא צריך להתאמץ בשביל למכור, או בשביל להצליח, או... אתה צריך פשוט להיות בתדר הנכון, אתה צריך להיות בשליחות שלך, בייעוד שלך, והאנרגיה שאתה יוצר סביבך, היא מייצרת את, את הדברים בדיוק, כן. באיזושהי קלות בלתי נתפסת, שאתה לא צריך ללכת ולעשות ובכוח. מצד שני, צריך לדעת גם מתי כן לפעול, ומתי כן לעשות, ומתי כן לעבוד קשה. הכתיבה הזאת, לדוגמה, זה תהליך שהוא לא קל לי, להתמודד עם כל מיני דברים. אז אתה צריך לדעת מתי להרפות, ומתי ללכת עד הסוף עם השאגה שלך, כאילו הכי הכי פרט. תן לי רגע להעיף פה את המאזינים שלנו לדקה. להעיף אותם. להעיף אותם, דיברנו על שאגה, ואנחנו נדבר על באמת איך עושים את הכתיבה הזאת. תחזיקו חזק, זה משהו שאני עושה בכל תוכנית. הנה המלכה. שלום. איזה בשבילך, רק את הפתיחה אני עושה. איזה מעברים יש לך. לגמרי, כאילו. זה פתאום באמצע של הזה. חכה, זה תכף עושה, תשאר איתי. עוד 20 שניות אני חוזר. מקווה שאתם עומדים בקצב. רגע, מי זאת המלכה? איזה... שאני ידע. כן. מדהים. מי זה? אופרה חסה, אחי. אוקיי. הוא חייך. אופרה חסה. אני מדי פעם, אמרת לי, מה זה המעברים האלה, כן? אתה אומר, איך אנחנו ממשיכים ומתמקדים ומצליחים, ואמרנו על הנושא של הכתיבה, וכן, לזכור את הדבר הזה של אם ננעלו דלתי מרום, דלתי נדיב, אם ננעלו דלתי נדיבים, דלתי מרום לא ננעלו. גם כשנראה לנו שמסביב קשה, תמיד יש, מלמעלה, יש עוד את המלאכים האלה, על הארץ, שיבואו ויעזרו לנו להגשים את המשימה, את החלום, אבל אתה אומר, לשבת ולכתוב. איך כותבים? זה התהליך, אתה מוציא אנשים להשראה בכל מיני מקומות, בסוף זה רגע מאוד מאוד אינטימי שלך עם עצמך, נכון? איך זה עובד? אז קודם כל יש טמפלט ויש שיטות עבודה שמקלות מאוד על התהליך הזה, כי לא כולנו סופרים במהות שלנו, לא כולנו התמודדנו עם דברים כאלה, ויש אנשים שאולי חוששים בתחילת הדרך שאין להם מה להגיד, שהם לא מספיק מיוחדים, שכבר כתבו על זה מיליון אנשים אחרים. כל הפחדים מתחילים לצוף. אז עוד לפני הכתיבה יש את התהליך המנטלי, להיות בשל ולהיות מוכן לצאת לאור, להגיד את האמירה שלך. למצוא את הייחוד שבך. אז אם בן אדם מחפש את זה, זה החלק מהדרך המקסימה שאתה עובר ברגע שאתה מתחייב לעצמך לכתוב ספר. כן. כתבתי בגלובס לפני כמה שנים שברגע שאתה מתחיל לכתוב ספר, אתה פשוט הופך לבן אדם אחר. אתה הופך לבן אדם טוב יותר. יפה. אז כל התהליך עצמו הוא לא מתמקד רק בסוף, בנייר. כן. שיש מוצר, ואת המוצר הזה אתה כתבת, ו... ואתה יכול לשים את זה על המדף. למה אני הופך להיות לבד בן אדם טוב יותר? כי זה הזדמנות בשבילך לחקור את עצמך, ואם אתה לא מספיק מומחה או לא מספיק יודע דברים בנושא, אז זה הזדמנות בשבילך לחקור יותר ולהיכנס פנימה, וזה הרגע שלך להראות איך אתה גם עושה את הדברים, walk the talk, איך אתה פועל וצועד בדרך שאתה מדבר עליה. וזה הזדמנות בשבילך להתבונן פנימה ולראות איך אתה את העוצמה הפנימית הזאת מקרין החוצה, איך אתה פתאום נזכר בכל מיני סיפורים שלך, והדברים מתחילים להיסגר, כל מיני מעגלים מתחילים להיסגר, ואתה פתאום נזכר באיזה סיפור שלא הבנת אותו, ופתאום הוא מקבל משמעות אחרת, ואתה גם נותן לו איזושהי משמעות אחרת. נתן לך דוגמה. כן. אני עכשיו, תוך כדי התהליך כתיבה, הייתי גם בקפריסין, עשיתי הפלגה 5 ימים בשבוע שעבר, אחרי שהייתי באים מאזורים, ממש כל כמה שבועות אני נוסע ליעד אחר, ובמהלך הכתיבה, שם ביחטה, אנחנו יושבים וכותבים, אני כותב, ואני באמצע הלילה התעוררתי ככה לתוך
בתוך התהליך כתיבה הזה, ואני יושב שם לבד עם מנורת לילה קטנה, בתוך אוקיין, אתה יודע, בתוך ים כזה שמקיף אותי מכל עבר, ונכנס לעצמי, נכנס פנימה, ואני מתחיל להיזכר בילדות שלי, מתחיל להיזכר בכל מיני דברים שהובילו אותי, בכלל לחפש את העוצמה הפנימית עוד כנער, כילד, נער, מרדן, ואני זוכר שגלשתי בים, הייתי בורח הרבה פעמים לים כשהיה קשה, ותמיד ליוותה אותי איזושהי תחושה כזאת שיש איזה זוג עיניים שמסתכלות עליי. מדהים. איזו הרגשה כזאת שאני לא לבד שם במים, גם אם מדובר באמצע הלילה שגלשתי בלילה. תמיד הסתכלתי ככה לצוקים אחורה כדי לראות אולי באמת אני אפגוש את אותם עיניים. כן. בהרגשה שלי זאת הייתה איזו נערת חלומות כזאת. איזה יופי. שתמיד מלווה אותי בנסיעות ובמסעות שלי, ופתאום אני קולט ש... זה הדבר שדחף אותי כל השנים האלו להפוך את עצמי, או כל הזמן לחפש את המקומות שבהם אני יכול להפוך לבן אדם ראוי יותר, בן אדם עוצמתי יותר, בן אדם שלם יותר, בן אדם שבסוף כשאני אפגוש אותה, אני אהיה מספיק בשל לרגע הזה, ואני אוכל להסתכל לה בעיניים ואגיד לה, עשיתי, חיפשתי אותך בכל העולם, והגעתי עד לנקודה הזאת כדי לפגוש אותך. יפה. זה מאוד מאוד מעניין העניין שאתה אומר, ואנחנו ככה מכירים, אני אומר לך לפעמים גם, רגע, תעצור שהיא תוכל להספיק להגיע גם כן לדברים האלה. וכל אחד וההשראה שלו והמקום שלו באמת, אגב, חטפתי את הלימוד הזה בתוניס, טסתי על תוניס וקניתי גמל בשנות 2000, ואינטיפאדה שם, ואני מסתובב, ואנחנו, ובסוף כל תוניס וכל המסע הזה שתכננתי אותו כל כך הרבה חודשים, נראה בדיוק כמו הסהרה שם, נראית כמו החצר האחורית שלי בצעילים איפה שגדלתי, בדיוק כמו חולות חלוצה. וכן, המקום הזה שהוא גם הפנימי, לדעת לאזן, ללכת ולצבור חוויות ולראות ולהיות ראוי, זה המשפט שאני לוקח. אני מחכה לרגע הזה שהמפגש הזה עם הנשמה הטובה, התאומה, עם העיניים האלה, שכל אחד יש לו את זה מסוג אחר. זה יכול להיות כאהבה, זה יכול להיות איזה מישהו ששומר מרחוק, או הרבה מדברים על זה שזה סבא, או כאלה שמרגישים שהוא שומר עליהם. אבל להיות ראוי, להיות ראוי, זה יפה. אני רק אחדד את המסר בעניין של הכתיבה פה. פתאום הסיפור הזה מקבל איזושהי משמעות בחיים שלי. פתאום אני מבין למה אני נוסע כל כך הרבה. אוקיי, למה? לחפש את העיניים האלו, לגלוש בכל מיני מקומות שיש שם עצוקים, ולהסתכל אחורה ולחפש. אבל מאחורי הקלעים הדבר הזה, זה לא באמת שאני מחפש את דווקא את אותם עיניים, לפגוש אותם כרגע. זו לא באמת האמירה פה. אבל האמירה פה זה המשמעות שעומדת מאחורי הדברים, שמאפשרת לי דרך הסיפור הקצר הזה, פתאום להבין את העוצמה שאני דוחף אליה ומושך ונמשך אליה. ודרך העוצמה הזאת, הסיפור, הספר מקבל משמעות חדשה. וההרגשה הפנימית שלי הופכת אותי לבן אדם שפתאום מבין מה הדרך, ופתאום גם מבין מה לא הדרך. כן. זאת אומרת, אם אני נתקל בסיטואציה שלא מקדמת אותי לעבר אותו חיפוש של אותם זוג עיניים, אז אני מבין שזה לא משהו שאני צריך לעשות, וזה מקל עליי בסינון של הפעולות שאני לוקח בחיים שאני עושה אותם. זה מקסים בעיניי, זה מחזיר אותי למקום של האריה שדיברנו, שהוא מסתובב בכל הממלכה, אתה מסתובב בממלכה שהיא כל העולם, הוא האזור המשחקים שלך, כדי לדעת שאחר כך אתה כבר תהיה במקום כזה שהוא מאוד בטוח ושלם ושלב, לבנות או ליצור ולעשות עוד דברים, זה יפה שאתה לוקח את הביטחון הזה מכל מקום. אנחנו שיר אחרון לפני שנגיע לסגירה. אוקיי. דין מדברת על הסודות. וואה. אז שלא נפחד לפרוץ ולתת לסודות האלה, לחלומות. תגשימו, תגשימו את עצמכם, חברים. איזה כיף איתך, אופיר עקיבא. למה לא הזמנת אותי עד עכשיו? אני כל הזמן הזמנתי אותך, אחי, אבל... אתם נהנים, חבר'ה, מה המצב? מה נשמע, חברים? תראו לנו ארבעה. תעירו לנו, תגידו שאתם פה לגמרי. איזה יופי. איזה כיף, כמה אנשים. זה... רגע, תגידו. אוי, רגע, אני אעשה לך. אתה תעשה לי, זה, אנחנו דברים בשטח. איזה כיף פה עם עמית, גם לחבר'ה שלי, בוקר טוב. הנה, כאן. הופה, אהלן, אהלן, איזה תותח, מזל שיצא לנו ככה בוקר, אתגרתי אותו, האמת אתגרתי אותו, אמרתי לו, עמית, כן,
ערב יום השואה, או יום השואה עצמו. זה לא פשוט, אבל אנחנו אוהבים לצאת מהקמפורט זון. אנחנו מתמודדים עם כל דבר שבא. אנחנו מקווים שאנחנו נותנים לכם ערך גבוה. זה מה שחשוב לנו פה. אז תהנו. תגיד איך אפשר, בוא תספר להם טיפה על הרדיו. איך הם יכולים לראות את התוכנית שלך באופן קבוע. מה? שתף, שתף אותנו. גם אותי, אני לא יודע. זה, כן? ספר. אז אנחנו משדרים בעצם מהמכון הטכנולוגי, אתם רואים מאחוריי רשום, 106 FM רדיו קסם. אני פה כל יום שני. מי שלא מכיר, מהחבר'ה של עמית, אני אופיר עקיבא, מדריך הישרדות, עושה סדנאות בשטח, אנחנו נפגשנו. ממליץ בחום. זהו, והנה, גם נת הייתה פה וכאלה. גם נת, גם נטלי שוחט. כן, כן. כולם מדברים על הספרים שלהם. זהו, אז אני... הכל זה על הזכות של עמית. ונטלי הייתה ועינת, וזה דרך העניין הזה שאתה... ויגיעו עוד סופרים רבים. אינשאללה, אנחנו, המטרה שלנו זה לעזור לכמה שיותר. יאללה, בוא. לא, יש לנו זמן. אוקיי, איזה לחץ. זהו, אני שמתי לי מטרה, תקשורת וחול לשנה. תקשורת וחול, אוקיי. כן, אז הגעתי לשדר בתחנה הזאת. אנחנו שבוע הבא אני אצא לצלם סדרת סרטונים באנגלית בירושלים. תדבר אליהם. לא, אני גם זה, אנחנו... וכן, כמו שאנחנו מדברים פה, לשים מטרות לצד ועוד צד ועוד צד, פשוט ללכת ולעשות, ופה יקר ושם קשה וזה, מכאן הולך לפגישה על אפליקציה חדשה של חדרי בריחה בטבע שאני מהם. וואי, תגיד לי, מתי אנחנו עושים סדנת יער עוד פעם? חייבים, לשבת, לעשות את זה מדומה, ככל הזאת בחול. כשאני אריה מוסמך. לא, אתה כבר אריה. כשאני אריה מוסמך, אנחנו נעשה סדנת יער ונשאג. יאללה. כן, אתה יודע מה? בוא זרקת פה צ'אלנג', בוא נקבע לנו. אתה תגיד לי מתי. אני חושב שלפני שזה. אתה טס עכשיו לכמה זמן? עכשיו אני טס לעשרה ימים. יאללה, בוא נקבע למאי. טס לעשרה ימים ואז מיד חוזר לנבחרת נוספת באילת. כמה זמן? שמונה ימים. שמונה ימים. כן. יאללה, יוני. אנחנו צריכים לעשות להם עוד סדנה. יוני, לפני הנבחרת של זיקינטוס. וואי, אז אנחנו רוצים לקחתם ליומיים שלושה בצפון. מסע כזה, טיול של... לא, לטייל בארץ, צריך לטייל בארץ. אחי, נקחתם לטיול בצפון, ים לים. אתה רוצה לעשות ים לים? ים לים? הייתי מדריך את זה, ארבעה ימים, חמישה ימים. מה, טבריה לים התיכון? או הפוך. זה הדרכתי. זה מסע, לא, ננסה להם הקפצות קצת וכאלה. בוא נדבר על זה, הדלקתי אתכם. קדימה, אתה תמיד מדליק אותי. עכשיו סיכומים. תגיד נהי נהי. והשיר האחרון, הללויה. לאונר כהן. איזה כיף. אז יש לנו עכשיו 6 דקות. דין דין סודותיי. כל אחד יש לו את הסודות שלו, את החלומות שלו. אגב, אני רוצה, אנחנו מדברים נורא נורא יפה, אבל רוב מה שתוקע אנשים זה הפחדים שלהם. הסודות הכמוסים האלה, אם אני מחבר אותם. ואני חושב שהחוכמה הזאת של להיות אריה, או לדעת להתגבר, לצאת מהישרדות לשפע, זה לדעת לראות את הפחדים, לחבק אותם, ולדלג מעליהם. האמיצים הם לא כאלה שלא מפחדים, כאלה שפשוט מתגברים על זה. אז אתה התגברת על הרבה פחדים והרבה דברים, אולי זה משהו משם על איך לא לתת לפחדים לנהל אותנו. אני אתן לך דוגמה קיצונית קצת, בסדר? אספר לך סיפור קצר, האמת שאני לא זוכר אפילו איפה הוא היה, תכף אני אזכר, אבל אני נתקל באיזשהו... במוזמביק זה היה. במוזמביק, בטיול שעשיתי, רציתי לגלוש באחד המקומות היותר פראיים, ואני מגיע למקום, סוחר גלשן, הולך איזה כמה קילומטר למקום, לנקודה הספציפית ששם הגלים הכי טובים, וככל שהדבר הוא יותר ראוי, ככה גם הסיכון והפחד גדל יחד איתו. ואתה מזדהה עם הדבר הזה, ואני קולט שבמקום הזה שאני רוצה להגיע אליו, יש סחף מאוד גדול מהאוקיינוס, האוקיינוס ההודי, והנקודה שממנה קופצים כל הגולשים, זה סלעים כאלו שרגע לפני שהם קופצים למים, הגל מגיע ומתנפץ על הסלע, סלעים חדים ברמה מטורפת,
ובעוצמה מאוד גדולה, ואני מתחיל ללכת, מתחיל להתקרב, וככל שאני מתקרב אני מרגיש את הלב שלי, ויש שם אנשים לתפוק. שקופצים וכאלה, יש איזה כמה משוגעים כאלו, אבל תשמע, זה אנשים גם שכל החיים שלהם גולשים, וגם שם. מכירים את הגובה של הגלים, ומכירים את החוף, אני שכרתי גלשן, לא רוצה להרוס אותו, רוצה לחזור בחיים, לא בא לי עכשיו להתנפץ על איזה סלע, ואני מגיע לשם, ואני פוגש איזה בן אדם שבדיוק רגע לפני שהוא קופץ פנימה לתוך המים. כן. ואני ילד, בן איזה 20. כן. אתה יודע, לא, מסתכל עליו, אני אומר גם, אני מסוגל, מה, מי זה הפספוס הזה? ואני שואל אותו, תגיד, איך עושים, מה, תן לי דגשים, מה לעשות? כן. הוא אומר לי, תקשיב, אתה צריך לנשום עם הים, אתה צריך להבין את הקצב שלו. יפה. וכשאתה רואה שהגל מגיע, אחרי שהוא התנפץ, יש רגע של פריז, ואז הוא לוקח חזרה. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט להתמסר לשנייה הזאת, ולהבין שברגע שאתה נכנס פנימה לים, המים סוחפים אותך לצד. ותשמע, אני עומד שם, אולי איזה 20 דקות, כל פעם, רגע לפני שמגיע גל, אני חוזר אחורה, ואחר כך נעמד שוב מול אותה נקודה, ומבין שאם אני רוצה להצליח, אני צריך להתמסר לטבע, לחוקים של העולם. מחובר, להצלחה, לטבע, להכל, כן. וברגע שאני עושה את זה, אני מבין שאם אני קופץ, אני נשאב יחד עם הזרם. כן. אני פשוט מתרחק מהסלעים. מדהים. אין פה היגיון, יש פה, כן. יש פה תמציאות, זה מה שקורה. וכשאני מבין את זה ואני מתמסר לזה, אני מוכן לעשות הקפיצה הזאת. והקפיצה הזאת היא חוזרת כל פעם להקות בי במקומות שאני לא רגיל אליהם. זה יופי. וכל פעם אני נמצא באותה נקודה, רגע לפני שאני קופץ בנג'י, או רגע לפני שאני, השנה אני מתכנן לצנוח. יפה, עשיתי את זה. עוד מעט יום הולדת, אז אני הולך לעשות גם את זה. לא, אולי נבוא איתך. אבל אמרת דבר יפה שאני רוצה שהמאזינים שלנו גם יקחו. באת בענווה. באת בענווה, וממקום של ללמוד ולשאול, ואפילו את הילד הצעיר הזה שלכאורה, או מה, הוא קטנצ'יק, אבל הוא שם כבר 20 שנה, ואנחנו שתי דקות. ולקחת את הזמן שלך, אני, אותו דבר לקחת גם... לקחת איזשהו מנטור, איזה מישהו שילווה אותך, זה כן, אחד מהדברים של... אפילו לרגע, ואפילו לזה, מישהו שיקח. נכון, מישהו שהצליח ויודע על מה הוא מדבר, לא איזה מישהו מהחוף שאתה שואל אותו, תגיד איך כן, עושים לא את זה ואומר לך... זה דרך אגב, יש לי סיפור הפוך לזה, ששאלתי מישהו בחוף, איפה אני יכול לגלוש, איזה, לא יודע, הבן אדם היחיד שראיתי כן. בחוף הזה, והוא אמר לי, תגלוש שם. ואחרי רבע שעה שאני חותר ואני גולש על איזה גל, אני קולט שכל המקום מלא סלעים, וזה מישהו מנופף לי ככה עם הידיים מהחוף לעוף משם ולצאת משם, ואני נופל לתוך הסלעים האלה, וכולי קיפודי ים, והגלשה נשבר, ואז הוא אומר לי, אני יוצא החוצה, כולי מדמם עם גלשן שבור, ואני שואל אותו, תגיד, למה אמרת לי ללכת לשם? הוא אומר לי, אמרתי לך ששם יש קרישים. וואי, פשוט וואי. לא הבנתי את השפה שהוא השתמש בה. זה גם הקרישים וגם הזה, ובאמת החוכמה הזאת היא לדעת להיות מאוזן, כי אנחנו אוהבים אתגרים, אגב זה הולך ונרגע, אני צללתי עם קרישים וקפצתי בנג'י ועשיתי צניחה חופשית, עשה את זה, זה מדהים, וגם מה שאתה מדבר על לדעת להיות, אני קופץ בסלעים בחוף מציצים אחרי הכדורף, אני קופץ דרך הסלעים, ואז כדי לחזור, אתה צריך להיות עם הים ככה, אבל תמיד, תמיד לשמור על האיזון הזה של לאתגר את עצמך, אבל לא להיות מפגר. לא להיות דביל במקום הזה שאתה לוקח אובר סיכון, ולעשות את הסיכון הזה מחושב. סיכון מחושב, כן. אני אומר לאשתי, אני איש אמיץ, אני לא טיפש. על דברים כאלה של... להוריד את האגו, להוריד את האגו. זהו, וזה המפתח, אני חושב. להיות בלי אגו, להקשיב, לעשות... אינטואיציה. אני אומר, בוא תהיה קשוב לאינטואיציה שלך. כן. הרבה פעמים יש דברים לא הגיוניים שנראים מסוכנים, אבל לפחות אצלי בחיים אני יודע שאם יש לי את האוקיי הזה, את האישור הזה מהלב, ומרגיש לי שזה המקום הנכון, אני ניגש באמת בלי פחד לדברים באיזשהו מקום, הוא פשוט... מדהים. תשמע, יקירי, השקט... אנחנו, כן. הזמן טס לנו וכזה כיף. אני כמובן שאתה מוזמן מתי שאתה רוצה, אנחנו נמצא עוד הזדמנויות. איזה משפט סיום ממש, יש לנו לכל אחד משהו של לעוצמה, לדרך, אנחנו מחברים את זה ליום השואה ועלה. כן, אני חושב שהייתי רוצה שאנשים יגידו, ישמיעו את הקול שלהם, שינגנו את התו הזה הייחודי שלהם, שלא יפחדו מזה, גם אם זה לא מושלם, גם אם זה צריך עוד איזה זיכוך ושיפור, פשוט שיעשו את זה. מאחוז, עמית אופיר היקר, תחפשו אותו, תשמעו עליו, אתם תראו עליו עוד הרבה. אני אופיר עקיבא, ובאמת,
ביום כזה של יום השואה, תדעו להוציא את עצמכם לאור, להיות, להגשים. הייעוד שלי זה לעזור לאנשים ולתת אור חיובי על ישראל. דיברנו על זה גם. תמצאו את החלום הזה. מגיע לכם. הללויה. תודה. רגע! אחי, הוא יכול להוריד לך את זה עכשיו לדיסק רוקים. מאהבה ששפים. יאללה, תוריד. מהאחרונה אקדמי טכנולוגי בחולון. טוב, אני אעשה לכם אולי לייב במהלך היום. תודה, תודה, תודה לכל מי ש... שביקרתם, שהצטרפתם. כן, תגיעו. להתראות חברים. ביי ביי. אנחנו נתראה בסרטונים הקרובים. כן, אנחנו נשדר לכם את זה. כל ישראל, אני ירושלים.